Massage Laraglay. Massage. Hindi. Na, לא כל כך אוהבים. את הרגליים שלי אוהבים יותר. תראו כמה דגים יש כאן. מלא מלא דגים. לא מפחדים. Give them the hand. Give you, put the, your hand there. לא מפחדים. זה המפלי. זה מפל מספר 2 אגב. ופה עושה מסאז' לגב גם. איזה בוכתה של דגים. פה הדגים הקטנים בלבד עושים את המסאז' לרגליים. על הרגליים שלי הם עובדים חזק מאוד. אין להם בעיה. אין להם בעיה. Okay.